שלום לכם, היום המשיך להיות יום חורפי לחלוטין, גשם ירד גם בצפון הארץ, גם במרכזה, טמפרטורות לא עלו, המשיך להיות קריר מהרגיל, ותראו את כמויות המשקעים. הכמות הגדולה ביותר ירדה באזור השומרון, בשווי שומרון ירדו 23 מילימטרים, כמות מאוד מרשימה, באיתמר ירדו 15 מילימטרים, גם בצפון ירדו 15 מילימטרים, חרשים בגליל המערבי, 11 מרום גולן 10, וכמובן בכל שאר האזורים במרכז הארץ, הכמויות היו פחותות יותר. בואו נראה מה צפוי לנו הלילה. לילה ממשיך להיות קר, כבר בלי גשם, כבר הרגשנו בכל שעות אחר הצהריים שגשם לא יורד, אבל אלה הטמפרטורות, 10 עד 11 מעלות בלבד בהרים, זה ממש קריר, לאורך מישור החוף 14 עד 19, בצפון הנגב 13, אילת 17 מעלות. הנה מה שצפוי לנו מחר, כן תורגש איזושהי עלייה קלה בטמפרטורות, בעיקר בפנים הארץ ובהרים. אלה הטמפרטורות למחר, 17 עד 20 מעלות בהרים. טמפרטורות כמובן עדיין נמוכות מאוד מהממוצע לעונה, לאורך מישור החוף 19 עד 21 מעלות, בצפון הנגב 24, אילת 30 מעלות. הנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז מחר איזושהי עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, עדיין קר מהרגיל. ראשון עלייה של ממש בטמפרטורות, שני עוד התחממות, אפילו יעשה חם מהרגיל, כשבאזורים הדרומיים אפילו יהיה שרב, אפילו קצת אובך באזורים הדרומיים, אולי אפילו שאיזשהן סופות חול. יום שלישי ירידה ניכרת בטמפרטורות, וגם ביום רביעי עוד התקררות, אז אנחנו ממשיכים בזיגזג של האביב. עד כאן, שתהיה לנו שבת שקטה.